מה הולך להיות בין קובנה למכבי תל אביב יום חמישי? קטסטרופה. למה? הסגל של דיוויד בלאט לא בדיוק עונה על קבוצה חזקה בליגה האירופאית? אני אומר קטסטרופה כי אני מקווה להיות טועה בגדול, אבל יותר טוב להכין את עצמי לגרוע ביותר, לא? לגבי סופו, סופו, האם הוא מתאים רק לליגה הישראלית ולא לליגה האירופאית? סופו, המקרר בעברית, כן? הוא שחקן נהדר, בחור יוצא מן הכלל, מתאים לכל דבר, גם לעבוד בבזן וגם להיות במכבי וגם בליגה האירופאית וגם בליגה. אתה מצטרף אותו למפעל הגומי והכימיקלים, נראה לי. איזה קבוצה הכנתי בבית? דבר איתי ביום שישי.